פותחים עם פיגוע הדריסה המוני בברצלונה. מניין הנפגעים נכון לשעה זו 13 הרוגים, עוד עשרות פצועים. אנחנו משוחחים עם הרב הראשי של ברצלונה, הרב מאיר ברכן. שלום, לילה טוב לך אדוני. לילה טוב לכם. הרב ברכן, קודם כל נדרוש בשלומם של אנשי הקהילה היהודית שם בברצלונה אחרי היום הקשה הזה שם. ברוך השם, אנשי הקהילה של ברצלונה כולם מרגישים בסדר. לצערנו הרב היינו צריכים לבטל היום את תפילת ערבית, כיוון שקיבלנו הנחיה מאנשי הביטחון של הקהילה לא להיכנס ולא להגיע לבניין הקהילה. מה קורה נכון לשעה זו מבחינת המתיחות בעיר? אנחנו רואים ברקע לשיחה איתך יהודים, ישראלים שמתפללים שם, נמצאים למעשה באותה מסעדה סמוך לזירת הפיגוע, מתפללים זמן קצר אחרי הפיגוע. מה שכן אני יודע שהאנשים שהיו במסעדה קיבלו הוראה שלא יכולים לצאת משם. אנחנו גם כן, יש לנו פה קבוצה שאנחנו מתנדבים של זקה, כאשר אני שמפקד עליהם, כולם היו איתי בקשר כדי לדעת האם אנחנו צריכים ללכת לזירה או לא. אבל ברשותך, לפני כן, אני חושב שזה זמן גם כן לשלוח את תנחומיי בתור רב של ברצלונה וקטלוניה, וגם כן בשם עם ישראל ישלוח תנחומנו לכל ההרוגים והחלמה מהירה לפצועים שנפצעו בפיגוע טרור שלא חס על אף אחד ולא פוסח על אף אחד. כמובן. הרב ברכן, מה לגבי הפעילות של המוסדות היהודים שם עם המתיחות שם בברצלונה? האמת היא שלא הייתה שום מתיחות, דווקא יש לנו יחסים טובים עם אנשי הקהילה. לא, אני אומר מתיחות כמובן בהמשך לפיגוע והמתיחות בעיר שלאחר מכן, כן. קיבלנו הוראה והנחיה מאנשי הביטחון של הקהילה, שהקהילה תהיה סגורה 24 שעות עד ההודעה החדשה. אני מקווה שמחר לקראת שבת זה ייפתח והכל יחזור לשגרה. אוקיי, שתהיה שבת שקטה שם בברצלונה, הרב מאיר ברכן, תודה רבה לך. תודה רבה לכם ושבת שלום. שגריר ישראל בספרד, דני קוטנר, מצטרף אלינו. שלום, לילה טוב לך. שלום, שלום. השגריר קוטנר, קודם כל עדכונים לגבי הישראלים שנמצאים שם במדריד. טוב, לשמחתנו עד עכשיו... ברצלונה, סליחה, כן. אני מדגיש עד עכשיו, אין ישראלים בין הנפגעים שזוהו או שהותרו, שנכנסו לבתי חולים. יחד עם זאת, זה עדיין אירוע מתגלגל, גם מבחינת הבתי חולים, יש עדיין אנשים שלא זוהו, ולצורך זה, שאנחנו מהשגרירות, שלחנו את הקונסולים, אנשי סגל של המקומיים, של השגרירות, על מנת לאתר, לחסל את רשימת ה... מנותקי הקשר, ואנחנו מקווים למצוא את כולם בריאים ושלמים ולסייע במקרה הצורך. כן, שאלתי קודם את הרב ברכן לגבי הפעילות של המוסדות היהודים שם. אנחנו מבינים שביממה הקרובה סגירה של המוסדות, זה אומר גם הפעילות שאתם מעורבים באנשי השגרירות שם? לא, הפוך. א', למעשה המשטרה או השלטונות ביקשו עכשיו לסגור את כל הפעילות בעיר, ומיוחד בדגש על אזור הפיגוע. כן. אבל דווקא בנסיבות האלה אנחנו מצווים להיות בשטח, לעמוד בקשר עם השלטונות, גם הרפואים וגם הביטחוניים, על מנת לעזור לישראלים ולזהות את אותם האנשים שהמשפחות שלהם דיווחו שלא יצרו קשר איתם. השגריר קוטנר, אנחנו מדברים על הקיץ, עונת התיירות. יש הערכה כמה ישראלים נמצאים בזמן הזה בברצלונה? תראה לנו הערכה מדויקת, אבל כל שנה מגיעים לספרד, אנחנו מעריכים בין 300,000-350,000 ישראלים. וואו. והרוב הגדול, כן, זה היעד המועדף של הישראלים, והרוב, יותר מחצי, לא ברור כמה יותר מחצי,
נכנסים דרך ברסלונה, וחלק גדול מהם מבלים כמובן כמה ימים שם. אז אנחנו מעריכים גרוסו מודו שיש איזה, כל יום נכנסים איזה 300, 400, אולי יותר ישראלים, אוקיי. כל יום לברסלונה, ואז לכן המספר גדול. אוקיי, השגריר דני קוטנר, שגריר ישראל בספרד, אני מודה לך מאוד על השיחה הזו, כאמור הכותרת מהדברים שלך, אין בשלב הזה נפגעים ישראלים בקרב הנפגעים שם בפיגוע, ונקווה שכך יישאר. נועם אמיר, כתבנו, מצטרף אלינו, נועם, שלום לך. לילה טוב. פתחנו ואמרנו, דאש נטל אחריות. כן, נכון. הסוכנות הידיעות הרשמית של ארגון המדינה האסלאמי דאש בעצם מודיעים בשעה האחרונה שהם לוקחים אחריות על הפיגוע הקשה הזה. צריך להבין, אמיר, מתוך ההודעה שהם מפרסמים, לא נראה שהם מדברים על חוליה שהם שלחו או על מפגע שנשלח על ידם, אלא פורסים חסות על מפגע שברשת החברתית מאמץ את הרעיון הרדיקלי שלהם, וככל הנראה יוצא ומבצע את פיגוע הטרור הזה במעטה של דאש, והפיגוע הזה הוא בהחלט משאיר את האמירה הברורה שגם אם הארגון הזה נוחל כישלונות גדולים מאוד בעולם, הרעיון שלו ממשיך לבעבע, והערב אנחנו רואים תוצאה עגומה של הביעבוע הזה. כן, ברקע לדברים שלך, נועם, תמונות שאנחנו מקבלים בשידור ישיר מברצלונה. ראש הממשלה היה בחדר המצב, שמענו על כמה ישראלים מנותקי קשר, יש עדכונים על איזה מספר אנחנו עומדים נכון לשעה זו? כן, המספר ירד כבר ל-16 מנותקים, אבל בשעה האחרונה הוא עולה שוב פעם למעלה מ-30. הסיבה לכך היא פשוט ישראלים מכאן, מישראל, שמתקשרים לחדר המצב של משרד החוץ ושואלים בשלומם של בני המשפחות שלהם בספרד. וככל שלא מוצאים את השמות שם בספרד, אז כמובן שמשרד החוץ מתייחס אליהם כאל מנותקי קשר. כמו שאמרתם ודיווחתם, הערכות הן שאין ישראלים בין הנפגעים, וזה כאמור לאחר שכבר ידוע פחות או יותר מי היה שם בזירה, ואם היו ישראלים סביר להניח שהיינו כבר יודעים מכך. צריך להמשיך כמובן לקוות ולהתפלל שאין, כי אתה יודע, יש גם מסעדה כשרה שם ברחוב.